נכס שופטים. בפרק ז' למדנו אחרי שגדעון בן יויוש הוא הלך ונלחם במדיינים ששלטו על עם ישראל בצורה קשה, ובסוף המלחמה כשהמדיינים ברחו, בני אפרים משבט אפרים על הדרך פגעו בהם והרגו הרבה הרבה מדיינים, והרגו אפילו שני מלכים. ולכן בני אפרים לאחר המלחמה, לאחר שגדעון סיים את המלחמה והצליח להרוג 120 אלף חיילים, שולפי חרב, חיילים, לא סתם, אחרי שהוא הרג כל כך הרבה מדיינים, גדעון התחיל להחזור מהמלחמה, באו אליו אנשי אפרים, ובואו נתחיל, ויאמרו אילוב איש אפרים, באו אליו אנשי אפרים, וכעסו עליו ואמרו לו, מו הדובר הזה עושיסו לנו. מה זה הדבר הזה שעשית לנו? לבלתי קרויס לנו. למה לא קראת לנו? כי הולכת להילחם במדיון. למה לא קראת לנו כשהלכת להילחם במדיין? למה אתה לוקח את כל הכבוד לעצמך שאתה הולך לנצח ואתה משאיר אותנו בני אפרים ככה לבד? ויוריבו איתו בחוזקו. הם רבו איתו והתווכחו איתו בחוזק, בכוח, בכעס. למה קראת לשאר השבטים כן ולנו לא? אבל תראו איך שגדעון יודע מאוד מאוד להרגיע. ויאמר עליהם והוא אמר להם גדעון, והוא ענה להם, מאו סיסי, עתו כוכם. מה עשיתי עכשיו כמוכם? הרי אתם עשיתם יותר ממני. תראו איזה צדיק גדעון. הוא לוקח, הוא לא לוקח לעצמו את כל ההצלחה. יש לפעמים אחד אומר, לא נכון, אני ניצחתי, בזכותי זה היה. לא, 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 לא. גדעון לא לוקח את זה. גדעון בא אליהם, אומר להם, מה עשיתי כמוכם בכלל עכשיו? הלוא איתו אוי לאלוהיס אפרים, הרי עדיף מה שנשאר מהכרם של אפרים, מה שאפרים, מה שאתם עשיתם שבט אפרים, מבציר אביעזר, שהוא היה מהזרע של אביעזר, כבר אמרתי לכם. יותר טוב הקצת מה שנשאר שאתם עשיתם בני אפרים, שהרקתם את השאר המדיינים שברחו, ואפילו הרקתם שני שרי מדיין, הרקתם אותם. עדיף, יותר טוב זה מבציר אביעזר, כאילו העיקר של אביעזר, העיקר הזה שלכם, הקצת שלכם, זה היה יותר, יותר מהרבה שלי. גדעון מוריד את עצמו, הוא מכניע את עצמו. זה הדרך הכי טובה לנצח בכל דבר. אם אחד כועס על ילד פעם אחת משהו, אל תגידו, לא נכון, אני צדקתי, כי זה לא ייגמר הריב הזה. לא תצליח להרגיע את החבר שלו אף אחד. אתה רוצה להיות בשולם? תגיד, נכון, אני כלום, אני לא יודע, נכון. זה מה שגדעון עשה כאן, והוא הרגיע אותם. טוב, אוי לאלוהיס אפרים מבציר אביעזר. בידכם נוסן אלוהיקים אסורי מדיון. השם נתם בידכם, אתם הרקתם אס אוירה וזאב. ומה יכולתי לעשות כמוכם? איך יכולתי לעשות כמוכם? אתם חזקים, בזכותכם, אתם נתן ביד שלכם, השם נתן ביד שלכם, את שרי מדיין, את עורב את זאב. מה יכולתי לעשות כמוכם? עוז רוף סורוכו. וזה הרגיע אותם, ראיתם? כי אנחנו נראה בהמשך סיפור אחר שלא הצליחו להרגיע. עוד מעט נראה בהמשך. מה יכולתי לעשות כמוכם? עוז רוף סורוכו מיולוב. אז הם נרגעו בני אפרים בדברו ידובור הזה כשהוא דיבר את הדברים האלה. וגדעון סיים את המלחמה, והוא חוזר עכשיו עם 300 איש שהלכו איתו, רק 300, השם הוריד ממנו את כולם, השאיר לו רק 300 איש, והם כולם היו עייפים אחרי מלחמה, גמורים לגמרי. 300 איש או איש אשר איתו, 300 האיש היו איתו ביחד, והיו בגדעון הירדנו, גדעון הגיע למאה הירדן, הוא הגיע למעבר הירדן, הוא עיוור, הוא הולך לעבור את הירדן בחזרה, אחרי שהוא רץ אחרי מעבר לירדן, הוא 300 איש אשר איתו, עייפים ורוטפים, הם היו עייפים, והם היו עדיין באמצע לרדוף, אחרי קצת מדיינים, אחרי זבח וצלמונו, שני שרי מדיין, שהם עדיין היו באמצע לרדוף אחריהם, הם רצו עדיין לתפוס אותם, הם הולכים לעבור את הירדן כדי לתפוס אותם שם, כי הם עושים להם שם צרות, הם עדיין מסתובבים שם בתוך המקומות של היהודים שם, שבני ישראל לקחו להם שם חלקים, נכנסים להם לתוך השדות והורסים להם עדיין שם.
גדעון רודף אחריהם עם 300 האנשים שלו. ויאמר לאנשי סוכויס, הוא הגיע למקום שקוראים לזה סוכויס, שם במקום, מעבר הירדן. הוא אמר לאנשי סוכויס, הם היו כמובן יהודים, אבל אנשי סוכויס, הוא אמר להם, תשמעו, תתנו נא כקרויס לחם לאום אשר ברגלוי. תתנו בבקשה לחם לעם שנמצא איתי ביחד פה, כי עייפים הם. ואונויך ירוי דייף אחרי זבח וצלמונו, כי אני צריך להמשיך איתם לרדוף אחרי זבח וצלמונו מלכי מדיון. ואני רוצה לעזור לכם. אני רוצה ללכת איתם ביחד, לתפוס את זבח וצלמונו מלכי מדיין, אז אנחנו עוזרים לכם בבקשה. אז תתנו להם קצת לחם בבקשה. ויאמרו סורי סוכויס, תראו מה זה, האחים שלהם רעבים. אחף זבח וצלמונו אתו ביודכו. יש לך את הכף שלהם, אתה תפסת אותם בכלל, ואם לא תתפוס אותם, מה יקרה? המלכי מדיין יתעצבנו עלינו, יחסו עלינו, למה הבאנו לכם אוכל, ואז הם יהרגו אותנו. כי ניתן לצבאכו לחם? לא רוצים לתת לחם? אחר כך יהרגו אותנו, למה הבאנו לכם לחם? אתה בכלל לא, תראה לנו בכלל שאתה הולך לנצח, אנחנו לא מאמינים שאתה הולך לנצח אותם, את זה הרבה צלמונו בכלל. ואחרת, אחר כך הם יחזרו אלינו ואנחנו מפחדים. ויאמר גדעון, אתם לא מאמינים בשם, אתם לא מאמינים בנס הגדול שהשם יעשו לנו. אין בעיה. שהשם יעשה לנו, אין בעיה. לא כן, ולכן. בסייס השם וזבר וצלמונו. אני עכשיו הולך, אני מאמין בקודש ברוך הוא. אני הולך עם השלוש מאותי שלי, החלשים והעייפים האלה. אבל אני אומר לכם, כשהקודש ברוך הוא ייתן ביד שלי את זבר וצלמונו, ודשתי את בשרכם, אני יקה אתכם, את הבשר שלכם, את קוצי המדבור וסברקנים. אני עם הקוצים של המדבר, אני ידוש את הבשר שלכם. ועם הברקנים, ברקנים זה, זה כזה, הם צמח דוקר. דוקר מאוד. עם זה אני אתקור אתכם. ויעל משום פנואל. אנשי סוכויס לא רוצים לתת לי אוכל? בואו ננסה לבקש מהאנשים היהודים שגרים בפנואל. והוא בא אליהם וידבר עליהם קוזויס. הוא גם אמר עליהם אותו דבר. אנחנו רוצים, תנו קצת לחם בבקשה לאנשים שנמצאים פה איתי. ויענו איסוי אנשי פנואל כאשר עונו אנשי סוכויס. הם גם אמרו אותו דבר. גם אנחנו מפחדים. גם אנחנו מפחדים שאחר כך אתה לא תצליח להרוג את זבח וצלמונו, זבח וצלמונו יחזרו בחזרה עם החיילים שלהם, נשאר להם שם עדיין איזה 15 בני קדם, כי את המוליקים כבר הרקתם, אז אנחנו מפחדים, הם יחזרו ויהרגו אותנו בגלל שנתנו לכם לחם. אוי אוי אוי, מה יהיה, אתם לא מאמינים? ויאמר גם לאנשי פנואל אלי מויר, אז גדעון אמר להם גם, בשובי בשלום, כשאני אחזור בשלום משם, אני יודע שאני אחזור בשלום, אני יודע כי השם איתי. אני מאמין בקדוש ברוך הוא, כשאני אחזור בשלום, את טויץ את המגדול הזה. אתם יש לכם פה את המגדל הגדול הזה שלכם, ואתם מאמינים בזה שזה מה ששומר עליכם, עד עכשיו זה שמר עליכם המדיינים, כשהמדיינים באו לפגוע בכם, עליתם, ברחתם על המדיין הזה, על המגדל הזה, מהמדיינים. אני אתוץ לכם את זה, אני אשבור לכם את המגדל הזה, מה שאתם מאמינים במגדל, אם אתם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, אז אני אתוץ לכם, אתם לא צריכים מגדל כזה. ואז תלמדו שצריכים להאמין בקדוש ברוך הוא. ובינתיים באותו זמן זבח וצלמונו, וזבח וצלמונו בקרקויר. הם היו במקום שקוראים לזה קרקויר, שם מחוץ, מעבר הירדן. ומחנה ממום. ככה 15,000 איש, כמו שאמרתי לכם מקודם, 15,000 איש היו איתם ביחד שם. כל הנויסורים, מכל מחנה בני קדם. מכל אלה שנשארו, מכל מחנה בני קדם, המולייקים, כולם שהיו איתם ביחד. מכולם, המולייקים המדיינים ובני קדם, כולם מתו 120 אלף איש, מתו כבר, לא רק איש, שוילף חרב, חיילים שהם נלחמים, לא סתם אנשים חיילים שסוחבים סתם כלים. גם רק החיילים שהלכו במלחמה, שנלחמו 120 אלף. תראו לכם כמה זה המון. עם כמה אנשים? 300 איש. אז שם הם היו שם, המדיונים, זבח וצלמונו, היו בקרקויר, יחד עם ה-15,000 איש שנשארו. ויעל גדעון דרך השכוני בעולים. גדעון עלה, הוא רצה לקוף אותם הצד השני, שהם לא ישימו לב. דרך השכוני בעולים, דרך אלה שגרים באוהלים. מקדם לנויבח, מצד מזרח של נויבח ויוגבאו. והוא הגיע אליהם בהפתעה. ויחס המחנה. והוא היכה את כל המחנה של המדיינים, והוא הרג בהם. והמחנה היו בטח, הם כבר חשבו שעד פה כזה רחוק, גדעון לא יצליח להגיע.
איך שזבח וצלמונו ראו שגידוי מתקרב, ויונוסו זבח וצלמונו, הם ברחו מהר, וירדו אחריהם, והוא עדף אחריהם, וילכויד את שני מלכי מדיון, את זבח וצלמונו, וכל המחנה חריד, הוא לחד אותם, תפס אותם, חיים, הוא תפס אותם, אתם תברחו ממני, תברחו מהשם, מהשם לא בורחים, וכל המחנה החריד, כל המחנה פחדו ונבלו, קיבלו חרדות, הם ברחו מגידון, פרחו מפחד. גידון בן יויוש תפס את זבח וצלמונו, והוא חוזר ויושב גידון בן יויוש מן המלחמו, מלמעלה החרס. איי איי איי, גידון חזר בחזרה מהמלחמה לפני השקיעה מלמעלה החרס, החורס כשהשקיעה עוד לא, כשעדיין השמש הייתה למעלה, השמש עדיין הייתה למעלה, אז הוא חזר בחזרה. עם זבח וצלמונו, והוא הגיע ליד סוכויס. סוכויס היה כזה מקום עם מחבוע כזה, היה כזה מקום, קראו לזה סוכויס, כי זה היה, היו צריכים, לא ידעו איך נכנסים, צריכים לדעת איך להיכנס. והילכוד נער מאנשי סוכויס, הוא ראה שם איזה נער מאנשי סוכויס, גידון תפס אותו ולחד אותו ואמר לו, וישוליו, ושאל אותו, אני רוצה שתגיד לי מיד, מי הם האנשים החשובים, של סוכויס. תביא לי לפה עכשיו את האנשים החושבים. תכתוב לי פה את הרשימה מהר. ויכתוי ואילו, והנער הזה כתב לו את צורי סוכויס, מי הם האנשים החשובים של סוכויס, וסקייניו, ואנשים החשובים והשרים, 77 איש, 77 אנשים. ויבוא אל אנשי סוכויס ויומר. והוא נכנס לאנשי סוכויס ואמר להם, גידוין, הנה זבח וצלמונו. אשר חרפתם אויסי, שצחקתם עליי, לימוי ואמרתם לי, עקב זבח וצלמונו הטוב בידיך, כי ניתן לנשיך היפים לחם, צחקתם עליי, צחקתם על הקודש ברוך הוא בעצם, כי לא האמנתם, הנה, הם הגיעו לפה, כן, דפסתי אותם בשם השם, השם נתן אותם בידי, ויקח לזקני, ועכשיו כמו שהבטחתי לכם שאני אעשה לכם לא נעים, אבל זה המצב. חשובי העיר, רבני העיר, הוא לקח אותם וסקויצי המדבר וסברקונים, הוא לקח את הקוצים של המדבר ואת הברקנים, הצמח הדוקר הזה, ויועיד הבוהם, והוא אמר לכל החשובים, אנשי העיר, זקני העיר, לכו מהר עכשיו, תתקרו בכל היהודים, בכל האנשים שגרים בסוכויס, ויועיד הבוהם את אנשי סוכויס, והוא דקר אותם, הוא אמר להם לתקור, הוא ציווה עליהם שהם ילכו לתקור את כל אנשי סוכויס. ואז הוא חזר והוא הגיע למגדל פנואל, המגדל המיוחד שפנואל בנו כדי להילחם, כי הם פחדו מהמדיינים. ומגדל פנואל מידון הגיע לשם, הוא הגיע לשם גידון, נוטוץ, הוא נטץ את זה והרוג את אנשי העיר, והוא גם הרג את אלה שבאו ללחם איתו, כי הגיעו כמה ללחם איתו שלא ינטוץ את זה, שלא ישבור להם את זה, הם באו ללחם נגד גידון, גידון הלך והרג אותם מי שנלחם איתו. והיא אומר אל זבח וצלמונו, הוא חזר בחזרה עם זבח וצלמונו, ואז הוא אמר להם, איפה יהיו האנשים אשר הרקתם בסובויר? אתם הרקתם אנשים, את האחים שלי הרקתם. הרקתם את המשפחה שלי, קרובי משפחה שלי הרקתם. איפה האנשים האלה שהרקתם? ויאמרו, הם אמרו, קומויכו קומויהם. שני המלאכים, זבח וצלמונו, הם בדיוק נראים כמוך. קומויכו קומויהם, אחד, כתואר בני מלך. הם ממש דומים כבני מלאכים, כמו, יש להם תואר, הם נראים כמו בני מלאכים. ככה הם היו נראים, והרגנו אותם. ויאמר, אתם יודעים, ויאמר, גידון אמר להם, אתם יודעים את מי הרגתם? אחי בני אמי הם, הם האחים שלי, בני אמא שלי. חי אדוני, חי השם, לוח איסם ואיסוי, אני נשבע בשם השם, חבל, אם אתם הייתם מחיים אותם, לא יורקתי אסכם, לא הייתי הורג אתכם. עכשיו בגלל שהרקתם אותם, את המשפחה שלי, ויאמר ליסר בחוירוי, גידון אמר ליסר בחויר, עכשיו אני גואל אדם, אני עכשיו בא ללחם, עכשיו אני גואל אדם, אני רוצה ללחם על מה שאני רוצה, על אדם שהרגו את המשפחה שלי. ויאמר ליסר בחוירוי, אתה הבכור שלי, קום הרוי גוי סום, תהרוג אותם. תהרוג אותם את שתי המלאכים האלה, הגיבורים האלה עכשיו. ולא ישולף הנער חרבוי. הנער לא רצה לשלוף את החרב, כי יורה, כי הוא עדיין הוא נער, כי הוא עדיין היה צעיר, הוא בחיים לא יודע איך הורגים. אז הוא לא רצה להוציא את החרב שלו. ויאמר זבח וצלמונו, זבח וצלמונו אמרו ביחד, כאיש אחד, אמרו לגידון, קום עטוב גבונו. כי זה לא מתאים שהוא ירוג אותנו.
קום אתה ותרוג אותנו, כי כאיש גבורו זוהי. כי זה לא חוכמה שילד כזה חלש ירוג שתי גיבורים כאלו כמונו. אתה גיבור, אתה יכול להרוג אותנו. בסדר, בסדר, אתם רוצים, אני ארוג אתכם, אין בעיה. ויוקום גידוים וירוי גזבר וצלמונו, ויקח אסס הרוינים, אשר בצברי גמליהם הוא הרג אותם, והוא לקח מהם על הצוואר של הגמלים, יש כאלה תכשיטים כאלה מיוחדים, שהם היו שמים המלאכים על הצווארים של הגמלים, הוא לקח להם את התכשיט היקר הזה. והיו אמרו איש ישראל אל גדעון, באו כל אנשי בני ישראל שנשארו, הם באו לגדעון, משול בנו גם אתו, גם בנכו, גם בן בנכו, תמשול אתה, אתה כזה גיבור, אתה כזה חזק, אתה מנצח מלחמות, תבוא, אתה תמשול עלינו, אתה תהיה המושל שלנו, גם אתו, לא רק אתה, גם הבן שלך, הם רצו כל כך להודות לו, גם בן בנכו, גם הנכד שלך אפילו, כי הוא ישעתנו מיד מינו, כי הצלחת להציל אותנו במדיינים הרשעים, שעשו לנו פה כאלה צרות. אמר עליהם גדעון, לא ימשול אני בוכם, לא אני ימשול בכם, ולא ימשול בני בכם, ולא הבן שלי, השם ימשול בוכם, השם הוא המושל, כי לשם המלוכו הוא מושל בגויים, לא אני. ואמר עליהם גדעון, רק מה אני כן מבקש ממכם? בקשה אחת, אתם הרי נלחמתם, נכון? אתם נלחמתם עכשיו נגד המדיינים, ואתם לקחתם מהם שלל, נכון? אני מבקש מכם שאלה, כל אחד, תנו לי איש נזם שלולוי, כל אחד ייתן לי נזם אחד ממה שהוא שלל והוא לקח מהמדיינים, כי נזמי זהוב להם, כי היו להם למדיינים נזמי זהב, למה? כי המדיינים, כי ישמעאלים הם, הם היו קרובי משפחה של הישמעאלים, המדיינים, הם היו מהבנים של קטורו, אשתו של אברהם, אמא של ישמעאל, אוגו, הם היו מהנכדים שלה, מהזרע שלה, והם היו מתנהגים כמו ערבים, אז היה להם נזם על האף שלהם. אז תיתנו לי את הנזמים האלה, כל אחד ייתן לי נזם אחד מהשלל, נזם זהב, מהשלל שהוא לקח מהבדיינים. ויאמרו, נוסוי ניתן, בטח אנחנו ניתן, ויפרסו את הסמלו, הם פתחו את הסדין, ששם הם יחביאו את זה, לא היה להם ארנקים, שמו את זה בסדין כזה, וישליחו שומו, כל אחד זרק, שמה השליך נזם אחד, נזם שלולוי, איש נזם שלולוי, כל אחד זרק נזם אחד עם מה שהוא לקח מהשלל, מהמדיינים. ויהי משקל נזמי הזהוב אשר שאול, וכך היה המשקל, כמה זה שקל? כמה ש... כל הזהב שהוא שקל נזמי הזהב, 1,700 זהוב, 1,700 זהב, לבד מן הסרוינים, חוץ מהתכשיט הזה שהוא לקח מהגמלים, והנטיפויס, הנטיפויס זה שרשרת זהב, שזה מגיע ככה, עד נגד הלב, שרשרת גדולה כזאת, הנטיפויס, זה שרשרת מיוחדת שהלכו המלאכים, ובגדי הארגמון שעל מלכי מדיון, וגם הבגד... חוץ מהבגדים של הארגמן שעל מלכי מדיון, ולבד מן האנוקויס אשר בצברי גמליהם, חוץ מגם התכשיט הענק הזה שנמצא שרשרות מזהב שהיה על הצוואר של הגמלים שלהם, של המלאכים שלהם, של מלכי מדיון, חוץ מכל זה. סהרוינים זה גם תכשיט כזה בצורת ירח. סהרוינים הוא לקח, נטיפויס ואנוקויס. חוץ מכל זה, אז כמה היה להם שם? 700 זהוב, 1,700 זהב היה להם שם. ויעשו איסוי גדעון, גדעון לקח את כל הנזמים האלה, ויעשו איסוי גדעון לאיפויד, גדעון עשה את זה כמו איפויד כזה, מיוחד לכבוד השם, ויציג איסוי, והוא הציג את זה, שם את זה, תלה את זה בעירוי, בעיר שלו, באופרו, איפה שהיה גר באופרה. אבל זה רק היה להם לא טוב. למה? בגלל הדבר הזה שהוא עשה, והוא קיבל על זה גם עונש אחר כך. והזנו כל ישראל אחרוף שום, אחרי שגדעון מת, כל עם ישראל התחילו לזנות שם, לעשות עבירות, בגלל האפויד הזה, כאילו הם התחילו להתפלל לאפויד הזה, התחילו להאמין באפויד הזה. ויהי לגדעון ולביסוי למוקש, וזה רק היה למוקש, כי אחר כך עוד מעט תשמעו מי הרג אותו, מי הרג את כל המשפחה שלו בגלל זה, את כל הילדים שלו בגלל זה. הדבר הזה גרם רק שעם ישראל עשו עבירות, הם התחילו להאמין באיפויד, כאילו זה הנזמים, כאילו זה דבר קדוש. התחילו להתפלל לאיפויד הזה, עבודה זרה. וזה רק היה לו למוקש. למה? והיקון המדיון לפני בני ישראל, המדיינים אומנם נכנעו והם פחדו כבר מעם ישראל ולא יוספו לו סייז רוישום והם הפסיקו כבר לו סייז רוישום ולא יוספו לו סייז רוישום והם הפסיקו להרים את הראש שלהם על עם ישראל ולשלוט עליהם
ותשקוי איתו אורץ 40 שנו, והארץ שקטה 40 שנה בימי גדעון, באותו זמן שגדעון היה חי, גם בנוסף, יחד עם השיעבוד של השבע שנים, ביחד זה יוצא 40 שנה. וילך ירובל בן יויוש, ירובל, שזה גדעון, שקראו לו ירובל, אבא שלו קרא לו ככה, ויושב בביסוי, והוא התיישב בבית שלו, וכמובן, ולגדעון היו 70 בונים, לגדעון היו 70 בנים יויצי יריחוי, שהוא עצמו הוליד אותם, כמובן לא מאישה אחת, מהרבה נשים, כי נושים רבויס היו לו, היו לו הרבה נשים, אבל כולם נודו ממנו, הוא היה אבא שלהם, של כולם, נושים רבויס היו לו, ופילגשוי אשר בשכם, הייתה לו גם אישה אחת, שהיא הייתה שונה מכל הנשים, היא הייתה פילגש, פילגשוי אשר בשכם, יולדו לו גם אי בן, היא ילדה לו בן אחד, ויוסם שמו אבימלך, וגדעון קרא לו אבימלך. ומה קרה אחר כך, מה קרה עם אבימלך, כבר נלמד, ויומוס גדעון בן יויוש, גדעון מת, גדעון בן יויוש מת בסייב אותו יבוזק בזקנה, ויקובר בקבר יויוש אביו, קברו אותו ליד הקבר של אבא שלו יויוש, באופרו, שזה היה באופרו אביו עזרי, באזור, בחלק של אביו עזרי, בחלק של שבט אפרים. ויהי כאשר מייז גדעון, ואחרי שגדעון מת, וישובו בני ישראל, בני ישראל שוב, שוב חזרו לעבירות, ויזנו אחריה בעולים, כבר לא היה מי שישמור עליהם, וישימו להם בעל ברית אלוהים, והם התחילו לעבוד אחרי הבעלים, הם התחילו לעבוד אחרי הבעלים, ושמו לעצמם בעל ברית, הם התחילו לעבוד לפסל חדש, שקראו לפסל הזה בעל ברית לאלוהים, ככה הם התחילו לעבוד, הפכו את זה לאלוהים, ולא יזכרו בני ישראל, בני ישראל שכחו, לא יזכרו את השם אלוהיכם, המציל אותם מיד כל אויביהם מסביב, הם שכחו את השם האלוהיכם שלהם, שמציל אותם, שהציל אותם עד היום, מיד כל האויבים מסביב, ולא יעשו חסד עם בני, עם בית ירובעל גדעון, ככל התועבה אשר עשו עם ישראל, והם לא עשו מספיק חסד, הם לא זכרו, הם לא עשו חסד עם בית, הם לא עשו חסד עם בית ירובעל, הם לא עשו חסד, לא שמרו על בית ירובעל, על המשפחה שלו, של גדעון, שהוא הציל אותם, ככל התועבה אשר עשו עם ישראל, ככל הטובות שגדעון עשה להם, הם לא עשו איתו חסד, כמו שאנחנו נלמד, בעזרת השם, בהמשך, בפרק הבא, מה עשו לילדים שלו, השם מרחם, מה עשו לילדים שלו, נלמד את זה בהמשך, ומי עשה את זה? גם ישראל לא זכרו את הטובות הגדולות שגדעון עשה איתם. עד כאן פרק ח', בסת השם פרק טסט נלמד, מה היה עם הבן של גדעון, שהוא קרא לו אבימלך, מה הוא עשה לאחים שלו, במשפחה של גדעון.